טוב, אז שלום עוזי אברהם ויואל קוקל, מה שלומכם? בסדר גמור. אנחנו פה בחיפה, ואתם למעשה חברי להקת, מייסדי להקת נערי החצר, אחת מלהקות הקצב הבולטות בשנות ה-60, בחיפה ובכל הארץ למעשה. איך בכלל להקה קמה? מי רוצה לספר ראשון? טוב, הלהקה למעשה קמה... זה קודם כל, הבחור עם המשובט זה עוזי אברהם, והבחור עם ה... זקן זה יואל קוקל. אז קדימה, עוזי, תספר לנו איך הלהקה קמה. אז אני כעוזי אברהם יכול להגיד מסור מסרים יפים וטובים, אני מאמין שגם קוקל. הקטע של הקמת הלהקה היה ב-1965, אם אני לא טועה. ולמעשה, כל ההקמה של הלהקה הייתה בזה שהיה לנו ממש מפגש במקרי, כל החיים במקריות. ואז נפגש עם החבר'ה של הלהקה בחיפה, והוצאנו שם ללהקה בשם להקת הנוודים. הלהקה אז היו... מי היו חברי הלהקה באותה תקופה? לא הייתה איתנו אז. מי היה בחברי הלהקה? להקת הנוודים היו עוזי אברהם, היה נתן מינסקי, היה מאיר להב, והיה יוסי שיקמן. ישראל? וישראל, ואחר כך צירפנו עוד אחד שקראו לו ישראל ביגלמן. אוקיי, איפה הלהקה הופיעה? במקום שנקרא, בוא נגיד, מועדון תלפיות. בחיפה. בחיפה, והופענו שם כל מוצאי שבת. מה היה הרפרטואר שלכם? הרפרטואר היה מיקסט אפ, צלליות, אלוויס, קליף, שירים ביטלקית. מה שהלך באותה תקופה. מה שהלך באותה תקופה זה מה שאנחנו עשינו. בעיקר, המוזיקה הייתה מוזיקה לריקודים. וזה מה שהקהל למעשה אהב ונורא רצה לשמוע. זה היה בשנות ה-60. זה היה כבר 66. בוא נגיד, התקדמנו קצת קדימה. אוקיי, ואיך נוצרה נערי החצר? איך זכיתם לשם הזה? עכשיו יש לי מה להגיד. דבר, יואל קוקל, דבר. אני הייתי בן 14-15, אני הייתי מנגן סקספון, ככה, תראה, בחתונות וזה, ככה, עם אקורדיוניסט ומדופף. ויום אחד הלכתי ברחוב הרצל, עברנו על יד המועדון הזה שם בתלפיות, אבא שלי אומר, יש כאן מוזיקה שאתה מנגן. אמרתי לאבא שלי, אז מה? אז אמרתי, זה מה, אני אכנס לדבר איתה? זאת אומרת שאתה תנגן איתה. אבא שלי נכנס, אני התביישתי, ילד, אתה מבין? אבא שלי נכנס, הוא ניגש לעוזי, הוא אומר לו, בוא, הוא ככה עושה לו. הוא אומר, אז יש לי כאן ילד, בן, זאת אומרת שהוא מנגן סקספון, הוא בן 14, אז עוזי אומר לאבא שלי, אומר לשיקמן, לשיקמן היה אופנוע. המתופף, יוסי שיקמן. ליוסי שיקמן המתופף. אומר לו, גש איתו ותביא את הסקספון מהביתה. אני גרתי לא רחוק. אני רחפתי על האופנוע, הגענו הביתה, הבאתי את הסקספון הקטן שלי, עליתי על הבמה, הם שמו לי מיקרופון, וישר ניגנתי איתם, כאילו עשינו 20 חזרות. ועכשיו ככה זה נוצר נערי החצר איתי. ואיפה השם הזה נערי החצר? איפה השם הזה? השם נערי החצר למעשה החליף, אני למעשה הבאתי עד בזמנו, כשהקמנו את הלהקה, קראתי ללהקה להקת הנוודים, אני הוצאתי את השיר, הוצאתי את השם. ובתקופה יותר מאוחרת החלטנו להקים, זאת אומרת, כתוצאה מזה שנוספו ללהקה עוד חבר'ה, החלטתי לשנות את הלהקה ללהקת נערי החצר, אבל זה היה בשלב יותר מאוחר. למה, מה נתן לך את ההשראה לקרוא לזה נערי החצר דווקא? כי אני זוכר את ה... היה אז ציפורי החצר והדברים האלה, כל נערי החוף, כן. כל הדברים האלה. אמרתי, נערי החצר נשמע נורא לבד. ימים תן לנו את השם באנגלית קודם. ביעד בויז. זאת החברה של... של... איך קוראים לו? של מאיר, אנגליה, היא אמרה יעד בויז. לא, ביעד בויז כבר היינו בפינגווין, לא, היא הגיעה לאחר מכן. אז איך... אבל זה כבר... זה לא, זה... איפה הלהקה הופיעה? בואו נגיד ככה, שהלהקה למעשה התחילה להופיע, כמו שאמרתי לפני זה, הופיעה בלהקת, זאת אומרת, הופענו בתלפיות. מעבר לזה גם בשלב מסוים החלטנו ללכת לפסטיבלים פה בחיפה, ואז בבת גלים היה מקום שקראו לו בקתת הדייגים. מי היו החברים באותה תקופה? היו חברים בלהקה. יואל הגיע לאחר מכן. הסיפור עם אבא. כן, זה היה יותר מאוחר. בקיצור, הופענו אז בבקתת הדייגים, והבאנו לשם את להקת הזרים עם ניסים סרוסי, והגיעה אז להקת, היו עוד כמה להקות שהיו, ממש פסטיבל, עשינו כל שבוע עשינו שם פסטיבל. והיה מתכון, וזה היה מתכון מאוד מעניין, זה הייתה הרעיון שלי שאני העליתי אותו. ולאחר מכן, כמובן שבמקביל כמובן הופענו עדיין בתלפיות. לאחר תלפיות קיבלנו, הגיע יום אחד, איזשהו גורם מטבריה. דבר. ושאל אותי אם אני רוצה להופיע בטבריה, אמרתי לו, אין לנו בעיה.
איפה? מה זה? בארבל, מועדון ארבל. מועדון ארבל זה היה מועדון לילה אחד המפורסמים בארץ. ועד נסעתי לשם, חתמנו חוזה, והתחלנו להופיע בטבריה. אבל יש לי סרקסי כמה משהו להגיד. כן, כן, בבקשה. זה, זאת אומרת, זה מאוד חשוב. אני הייתי חבר של קובי ארליך ומשה ברנד, ומייק ברנד. עכשיו, אני גנתי איתם בתלפיות. אחרי תלפיות היינו עולים לרונדו בדנקה מאיפה שמייק הופיע, קובי ארליך ויגאל סלע, והייתי מביא את הסקספון והייתי מנגן. עכשיו, אני גדלתי עם מייק, אתה יודע, עם משה גדלנו ביחד בבדי סלים. הוא הכיר אותי. אתה יודע מה, אז מייק אמר, אולי אתה תצטרף אלינו לרונדו, אני אדבר עם ההנהלה. זאת אומרת שהוסיף הסקספוניסט, הוא רצה אותי, למה היינו ילדים, תמיד מנגלים ביחד. אז הוא דיבר עם הנהלה והסכימו, אבל זה ילד בן 15, אין לו רישיון, אתה יודע, קשה להשיג. בכל זאת באתי, לא יודע, סידרו עם הסתדרות הנגנים, הצטרפתי להם ועזבתי את נערי החצר. ואז הם, זאת אומרת, בפאטי כבר היינו כבר ארבע איש שנקרא הסקיי מאסטר. תזמורת סקיי מאסטר, והיינו רביעייה. ואז הם נסעו לטבריה בלעדיי. אני רוצה להזמיר רק שנייה. אז רגע. נסענו לטבריה, והתחלנו להופיע במועדון ארבל. ומי הופיע שם במועדון ארבל? לא פחות ולא יותר, ג'ימי לויד. ונהפכנו להיות גם להקה כתזמורת ריקודים שם במועדון. ומעבר לזה גם ליווינו, יותר נכון, הלהקה לפתק, כי אני הייתי זמר של הלהקה, אני לא ניגעתי לכלי. על איזה שנה אנחנו מדברים? 66. ואז באותה תקופה ג'ימי לויד כמובן עבד איתנו ביחד, והחבר'ה ליוו אותו במופע, בהופעה שלו, וכל היתר זה היה מוזיקה לריקודים. זה היה מעבר לזה גם בטבריה התחברנו עם כל הלהקות של אז שהגיעו אז לטבריה, ואז הייתה תקופה של חוף השקט, וחוף התעלה, ולידו, והופיעו עד הצ'רצ'ילים, ועוזים בסגנונות, והריות, וכל החבר'ה, בקיצור, שם... למה לא הקלטתם? למה לא הקלטנו? לא היה לנו חומר גם. נשארנו סן רמו, הנה, לא חשבתם כמו היה הריות והצ'רצ'ילים להקליט? זה בשלב יותר מאוחר, וכשהגענו כבר לתל אביב, על זה נדבר אחר כך. בקיצור, מטבריה, אוקיי, היה לנו שם קטע שלא שילמו לנו כסף. אוחנה, אחים אוחנה. אחים אוחנה לא שילמו לנו כסף. וברחנו באמצע הלילה מטבריה, כל עוד נשמתנו באפנו, וברחנו בחזרה לחיפה, עם הכלים, עם הכל. ועד היום לא קיבלנו את הכסף, וזה היה מה שהיה. אולי תקבלו. נקבל אולי יום אחד. ובהמשך? בהמשך לאחר מכן, מי שהגיע לשמוע אותנו בזמנו זה היה בני ברמן. בפונדק קטן, כן. ובני ברמן בא אליי, זיכרונו לברכה, והייתי איתו חבר עד לדקה האחרונה של חייו. ובני ברמן בא אליי ואמר לי, עוזי, תשמע, אני רוצה אתכם כי התאהבתי בכם. ומה הבעיה? אומר לי, עוזי, עלה לי רעיון, ואני הולך לפתוח בנתניה אוהל בדואי. ואתם תבואו עם הלהקה. דרך אגב, בטבריה כבר הגענו עם אורגניסט חדש, דדי שלזינגר. הוא היה אורגניסט של הלהקה. גברת תפוח לימים. בדיוק, אבל זה בשלב יותר מאוחר. בקיצור, הגענו לנתניה, הוא הקים אוהל בדואי לתפארת. הביא גמל. הוא הביא גמל גם, ושני, היה שם מלצרים בדואים, היה בלתי... ואנחנו ניגענו מוזיקה לריקודים באוהל. כמובן שבני בנרמן גם הופיע ונתן את ההופעה שלו, וגם הבדואי גם נתן הופעה. עם מה? כן. עם הקפה, איך שהוא טוחן קפה. כן. זה היה חלק מהווי. היו באים תיירים, כבר תראה נתניה ורואים. רוצה הגורל, זה היה בשנת 67. פרצה מלחמת. מלחמת ששת הימים פרצה, ואז נקראנו לחזית. אני הגעתי, זאת אומרת, אני הייתי טנקיסט, כמובן שאני הייתי ראשון שמיד הוציאו אותי ולקחו אותי מיד לקרב. ולאחר מכן חזרתי עוד פעם, אבל כבר לא אפשרנו, כי כבר האוהל כבר, בוא נגיד, כל הרעיון כבר על משהו מקום נקנס. לא, כי לא היה קל, כולם ברחו. לא, בדיוק. טוב, זה היה בשנת 67. 68 המשכנו אז להופיע, עוד פעם הגענו לקליף. ברמלה. לא, קליף ביפו. ביפו. קיבלנו חוזה, חיים לוי שמע אותנו, בעל קליף, והתלהב מאיתנו ואמר, אתם תהיו הלהקה שלנו. והגענו להופיע בקליף, ואז התחלנו להופיע בקליף באמת. וגם החבר'ה, גם בגלל שהחבר'ה היו כל כך מקצועיים בלהקה, ויואל היה איתנו גם אז. יואל היה מעבד המוזיקלי. יואל המעבד המוזיקלי. ככה שהם גם ליוו את כל האומנים שהופיעו בקליף. בקליף בזמנו היה מועדון מספר אחת בארץ. נכון. לא היה לו מתחרה.
הבמות עולות, הבמות עולות ויודעות, ואומנים מחוץ, זה היה משהו מדהים. Top of the line. וטוב, באותה תקופה רוצה הגורל, ומייק ברנד חוזר לארץ, לא מחפש אותי, עם להקת קרמון, לא מחפש אותי, ונפגשנו, והתחיל, הוא כמובן התחיל להתגורר איתי, ואמרתי לו, מייק, אין בעיה, אני הולך לעזור לך, ואני אקרא אותך לקליף. עשה אודישן. זאת הייתה, אז סידרתי לו אודישן. ובאודישן הזה הוא נפל, בקליף ממש הוציאו אותו מהבמה. ואז בקליף, אחרי שמייק סיים את פרשת קליף, אנחנו אפשרנו עדיין להופיע שם, הגיע בחור בשם עמוס, שהוא מונה להיות מנהל המועדון לילה של דן תל אביב. ואז הוא התאהב בנו מאוד מאוד במבט ראשון, ושמע להקה רצינית, ובא אלינו עם קולות, ובא אלינו ואמר, אני צריך אתכם אצלנו במועדון. אמרתי, אין בעיה. סגרנו חוזה כמובן, והתחלנו להופיע מלון דן. בדן תל אביב היה סיפור בפני עצמו, עוד לא הייתה הצלחה כזאת גדולה בתל אביב, זה שום להקה ותזמורת, כמו שאנחנו הצלחנו שם. מה היה מייחד אתכם משאר הלהקה? המייחד שלנו זה היה הסגנון של הלהקה. היינו כמו איטלקים. היינו להקה ברמה בינלאומית, עם קולות. עם סאונד טוב. עם סאונד בלתי רגיל. וידענו להרקיד את הקהל נונסטופ, עד שתיים, כל יום, עד שתיים בלילה, זה היה משהו מדהים. וכל תל אביב הגיע לשם בהמונים, זרקו אנשים. היה מלא ערב ערב. לא היה מקום, סיכה אי אפשר להכניס. וככה המשכנו הלאה. ומייק, רגע, באותה תקופה מייק הגיע כמובן, כבר היה איתי בדירה כבר, ושאל עוזי מה נעשה, אין לי עבודה. אמרתי לו מייק, אין בעיה, אני אסדר לך משהו. קודם כל אתה תופיע איתי ביחד במלון דן, התחלנו להופיע במלון דן. בתור שואו. הוא בא להופיע, נתן לו שואו, אני נתן את הקטע שלי, ומייק נתן את הקטע שלו. וכמובן, בהתאם גם למה שהיה שם בשטח, שהרבה מאוד אומנים גם הגיעו והופיעו, כמו משה הלל, ואיך קראו לה ריקה, לא, איך קראו לה זמרת? זמיר אחר, כולם הופיעו שם. וכל היתרון של דן היה בזה, שבאמת כל התיאטרונים של ישראל, כל הבכורות שהיו להם, הגיעו לשם לעשות את מסיבות הבכורה. וככה היה לנו, והמשכנו הלאה, עד שבאותו רגע הגענו למסקנה שאנחנו רוצים להתקדם בחיים. ולעלות למצעד הפזמונים הבריטיים, ואז בן דודי, אדי סמל, הגיע לארץ, וכל הסיפור, ונועם נהפך להיות, נועם סמל נהפך להיות המרגל של הלהקה, לאחר שאני סידרתי. אבל לא עסקתם בסוף חוזה הקלטות. לא. עשינו קודם כל, פשוט, עשינו, בוא נגיד, עשינו חזרות על השירים החדשים שקיבלנו מאנגליה. אבל רגע אחד, יש כאן קטע עם מייק ברנד חשוב מאוד. לא גמר, לא סיימתי. זה שירה במלון דן, המרגן שהגיע. רגע, לא חכה, זה מה שאני רוצה להגיד. והקטע של כל הסיפור שהגיע באמת המרגן ושמע אותנו וגם שמע אותי והחליט שרוצה גם לקחת אותי לטהרן. וגם את מי. לא, קודם כל זה הייתי. אתה תזמור. בקיצור, אמרתי לו שיש לה בעיה, אני רוצה את הלהקה, עם הלהקה, עם נערי החצר, לא בחשבון, לקח את מייק, ומאז מייק עלה למעלה. ואני נשארתי עם הלהקה, עם נערי החצר. בתקופה, לאחר תקופת מה, היה בינינו איזשהו קטע. מה עם ההקלטה אבל? לא, הקלטות, עשינו הקלטות רק פנימיות שלנו. ולמה לא? אבל לא, עדיין, כי הכל היה בשלב של עיבודים ועבודה על השירים. אוקיי, okay. שירים אורגינליים. שירים אורגינליים שקיבלנו מאנגליה. ממש מלהקות הגליות. בשלב מסוים עזבת את הלהקה. אני עזבתי להקה בגלל שהיה קטע אחד מהלהקה חשב שעוזי אברהם יכול לשיר באותה טונציה של כל הזמרים האחרים בעולם. זה לא הולך. באיזה שנה עזבת את הלהקה? עזבתי בשנת 69. ומה עלה בגורל הלהקה אחרי זה? הם אחר כך, אחר כך הם הביאו את דוד יפרח, הם הביאו מהעריות. כן, ואת המתופף, גם את עוזי. עוזי המתופף, בויאנג'ו. בויאנג'ו. בדיוק. אח של משה בויאנג'ו מהעריות. ומה, מתי הלהקה התפרקה? רגע, טוב, תסיים. עכשיו היה לנו פורמט אחר. היה דוד יפרח הזמר. ועשינו קולות, עיבודים. אבל לא יודע, משהו לא היה אותו דבר כמו עם עוזי, אני אגיד את האמת. יפרח לא היה רציני. יפרח היה יושב כל הזמן על הבר ושותה בירות ומדבר עם כל מיני אמריקאים. היו שומעים אותו, והוא עלה, עשה טובה שעלה פעם בשעה, היה נותן איזה. זה לא עבד. אז זהו, אז עזבנו את דן והתחלנו להופיע בדיסקוטקים, במטרונוז, ברמלה. זרקו עלינו עגבניות ברמלה, בחיי. לא, הקהל לא אהב את האיטלקית, מה איטלקית? והיה לנו דורון כהן, הסקסופוניסט זמר סול. איזה סטרנג'רס, לא? כן, כן. הוא עשה שם סול מיוזיק. אוטס רדינג,
היינו שתי סקספונים, שלושה סקספונים. הקהל ברמלה לא אהב את זה. עכשיו זרקו עלינו עגבניות, הורידו אותנו מהבמה. בשלב מסוים גם ג'ו מאי הצטרף, נכון? כן. היה גם גורון כהן גם היה בלהקה. אוקיי, גורון כהן אז... הסקספונים. אני כבר לא הייתי שג'ו הצטרף. מתי אתה עזבת? אני עזבתי ל... עזבתי למועדון תיאטרון בחיפה. מתי? בשנת 1970. ומה, מתי הלהקה התפרקה? אחרי זה לא יודע מה קרה, הם ניגנו גם בדיסקוטקים ולא החזיק מאמן. היא ממש נעלמה מהתמונה. נעלמה. ואני בינתיים באותה תקופה שעזבתי את הלהקה, מיד הקמתי להקה, פרחי הצבר. עם אילן דודמן. מה, עם אילן דודמן ועם סמי וילה. סמי וילה. ועם מוטי המר ועם ארנון ברקאי, והתחלנו להופיע במלון אקדיה. ורוצה הגורל שאולי בוא נגיד משהו עזר לי בחיים בזה שאני עברתי למלון אקדיה וגם זכיתי במפעל הפיס 100,000 לירות אז. אבל אולי זה עזר לי מאוד, זו הייתה תקופה מאוד מעניינת. אבל הקטע המעניין שבאקדיה היה שקליף ריצ'רד הגיע לארץ לחודש ימים והתאכסן במלון אקדיה ונוצר בינינו קשר בלתי רגיל. זה הגיע למצב שקליף היה בא לפעמים בערב, היה יורד איתנו ביחד והיה שר איתנו ביחד, עד כדי כך. באקדיה באמת היה פנטסטי, היה ממש נהדר. ולאחר אקדיה שסיימנו את החוזה באקדיה, עברנו להופיע בדיסקוטק, וואו, שרתי את השם שלו, זה היה ברחוב המסגר, זה דיסקוטק. גם פרחי הצבר לא הקליטו כלום. אה? פרחי הצבר לא הקליטו שום דבר. כמה זמן הפעלו הלהקה? מה? הלהקה? להקה פרחי הצבר הייתה בסביבות של כשנה. למה התפרקה? אני, קודם כל הגיעה אשתי לארץ והכרתי אותה. אז מי היה שם בלהקה אמרנו? בלהקה היה ארנון ברקאי, היה מוטי המר, היה סמי וילה, היה עוזי אברהם ואילן דודמן. ולאחר מכן... ואתה בזמן הזה, סליחה, בזמן שאתה היית עם פרחי הצבר, אתה למעשה עברת לתיאטרון. עברתי לחיפה, למועדון תיאטרון. ניגנתי עם קובי ארליך, סנטר, ריקי מנור זמרת. אני סקספון וגולדשטיין, אבי גולדשטיין על תופים. היינו חבר'ה צעירים, עשינו עבודה יפה, קולות, כולם היו מעבדים ומלחינים, עשינו דברים. אבי זה אבי אתה מתכוון. אבי זה אבי, אבא של עוז. של עוז זה אבי, כן. ומתישהו נסעת לסירוקו? עכשיו זה סיפור אחר. אוקיי, אז בוא נשאר עם עוזי רגע. אני אמשיך את זה אחר כך. דבר עוזי. אחרי פרחי צבא. אחרי זה, זאת אומרת, סמי וילה עזב עד באותה תקופה, הוא עזב ועבר להיות עם להקת נערי החצר. הוא היה כביכול, בלהקת נערי החצר היינו, דרך אגב, שרדים להזכיר, היה משה זוברמן, היום משה זוהר, היה יול קוקל, מייק היה למעשה מייק זוהר, או מייק זוברמן, לא, זה איך הוא קורא? מייק להב, מייק שיין, היה לנו מייק להב, והיה לנו את המתופף, היה לנו גם שמעון אבנצור, וכמובן נתן מינסקי. זה היה למעשה הרכב. כשאני במקביל כבר סמי וילה, כשעזב אותי ועבר ללהקת נערי החצר, באו אליי, אמרתי שאני צריך למצוא איזשהו אורגניסט או מלווה רציני. ובאו אליי וסיפרו לי שיש בתל אביב מישהו ממש שמחפש עבודה, הוא יודע לנגן שיגעון, אין לו כסף, אין לו פסנתר, אין לו שום דבר. לא פחות ולא יותר שלמה גרוניך. שלמה גרוניך. ולקחתי את שלמה גרוניך אליי ללהקה. והייתה בלהקת, והיה באותה תקופה הייתה להקת הקוקטיילס פה בארץ. של רוי יאנג, על איזה שנה אנחנו מדברים? 71? זה 70, 69. מה 60? 69-70. ואז היה להם את ההמונד. המונד זה אחד מהאורגנים הטובים יותר בעולם שמוציא צלילים כמו בכנסייה. בקיצור, הלכתי וקניתי את ההמונד הזה בשביל שלמה גרוניך. והוא ליווה אותי עם ההמונד, שזה למעשה כלי ענק, כלי אדיר. תזמורת שלמה שזה קשה לתאר כבר אז. והתחלנו להופיע. ואז התחלנו גם להופיע במועדון, איך זה היה? מועדון, גם באזור תל אביב שלא זה את השם. כפרחי צבר? מה? כפרחי צבר? זה היה פרחי הצבר. והופענו בהצלחה מרובה, באמת היה ממש נהדר. שלמה, הייתה לשלמה בעיה אחת, שלפעמים הוא היה בעולם אחר. אבל טוב, זה חלק מהחיים. אבל מעבר לזה, הלהקה הצליחה והיה מאוד נחמד, ואז הופענו שם, ולאחר מכן נסענו גם להופיע ב... כל מיני אירועים שונים, ושאלתי דבר אחד להוסיף לגבי נערי החצר, שנערי החצר כל כך היו מפורסמים, שגם הופענו בחתונה של הקשה של חיבר, של גברי. וזה פחות או יותר ככה באופן כללי. אתה זוכר, הייתה שם להקה כושית? להקה כושית גם, כן, להקת הקוקטיילס. וזהו, מכאן התגלגלנו הלאה, ואני עזבתי בינתיים את המוזיקה, נסעתי למעשה, הכרתי שוודית. ואתה למעשה המשכת במוזיקה. אני המשכתי במוזיקה עד עכשיו, אני לא משנה.
אני, מה שקרה, הופעתי מועדון תיאטרון. אבל מה שקרה, הייתה לי חברה, אילנה אחת, שזאת אומרת שהיינו חברים, והיא הלכה לצבא, היא שירתה בתל נוף. אז אני הייתי אוהב אותה, אז אני עברתי לתל אביב בגללה. כן. אתה מבין? הסתובבתי שם, עשיתי חלטורות עם כל מיני אנשים. פתאום בא אליי איזה אחד אמריקאי, אחד מיקו ארץ שבא אליי, מיקו ארץ. מתופף. המתופף מיקו ארץ. וסימן והוא חיפש אותי, מי הביא אותו אליי? קארול אברמוביץ, זכרונו לברכה, כן, גיטריסט. הם באו אליי הביתה, הוא אמר לי, יש חוזה בשרתון. עשינו חוזה, עשינו אודישן בשרתון, הייתה ריקי מנור זמרת, אני סקספון, היה אחד רוסי, אחד גוטמן, אחד אלבאס, וקובי ארליך, ומיקו אריס היה מתופף, והבן לידר. עשינו עבודה אמריקאית כזאת, אתה יודע, ממש, עם תווים גם היו, וכל דבר מעובד. בקיצור, ומי נכנס יום אחד לזה? אריסן. גם אריסן נכנס למועדון. אבל לפנינו הופיע שם המטרונומס עם דני פיצ'ון. כן. אז הוא הציע למטרונום לנסוע לאמריקה, זאת אומרת למועדון שלו, סירוקו. כן, סירוקו. בניו. אבל מה, הסקסופוניסט דני קמחי, הסקסופוניסט והחצוצרן שלהם לא רצו לנסוע, כאילו המשפחות, אתה יודע. אז הם באו אליי לשרתון, שהייתי אז עם מיקו אריס, ודני הציע לי שאני אסע איתם לשרתון ויש חוזה, וחתמתי איתם על חוזה, ונסענו לאמריקה. לסירוקו. אז אייזק ארוש אז גם היה הבסיס של המטרונומס. כמה זמן היית איתם? אנחנו היינו בסירוקו. אותו הרכב של המטרונומס. אני, אייזק ארוש, צביקה נוי, אני סקספון טנור, ואחד משה ארנון עלת. וכשההרכב התפרק, מה עשית? אנחנו לא התפרק, היה איזה סכסוך בין... היה סכסוך בין... פשוט, אבל ההרכב התפרק. לא, הרכב לא התפרק, חלק מהרכב... הוא לא פעיל היום, אתה יודע. לא, כן, לא. אבל מה קרה? היה איזה סכסוך עם דני פיצ'ון, אז הוא עזב, אז הבאנו את דריו מלכי מהארץ. כן, את לידה. ואז היה רביעייה כבר. עשינו גם דברים יפים. דריו היה זמר, ואני שרתי, ואייזק ארוש שר, היינו מתחלפים, טרנס, היינו עושים טרנס בשירה. וזה היה צלצל טוב. ואחר כך גם עזבנו את סירוקו, עברנו לגייט אוף ליינס בלונג איילנד. זה היה מועדון יהודי כזה, גלעד כושר, שנוהל על ידי הצמד צחי ויעל. כן. לא יודע אם שמעת עליהם. צחי לירון ויעל. כן, ויעל אשתו. ושם גם עבדנו, וזהו, ואחר כך... מה עשית אחרי זה? השתתפת בהקלטות כלשהן? עשיתי הקלטות, כן, בניו יורק, עם כל מיני זמרים, זמרים חסידים דווקא, אמריקאים כמו... וישראלים? ישראלים לא, אני עברתי לשטח החסידי. מתי חזרת לארץ? חזרתי ב-89-90 כזה. והמשכת לפעול פה בסצנת המוזיקה? לא, לא, הפסקתי. כאילו פרשת... אני הייתי, דרך אגב, עם החסידים, הופעתי עם הגדולים ביותר. כמו מרדכי בן דוד, אברהם פריד. ועוד כמה זמרים, ועשינו הקלטות, ועשיתי עיבודים, ועשו לי אפילו תקליט שלי, דיסק, אז היה עושה דיסק, שהשתתפו פה, איך קוראים לו, אני השתתה, הייתי עשו לי עושים ביג בן גדול, עם קני גרוס חצוצרה, ולו סולוף, החצוצרן המיתולוגי של בלאד פנר טירס, ניגן שם, ועוד כמה נגנים. זה היה מעובד על ידי... אתה למעשה התחלת בגיל ממש קטן, הגנת עם מייק ברנט, לא? הגנתי עם מייק ברנט, כמובן. באיזה... איך הכרת אותו לראשונה? איך אני? אתה רוצה לשמוע קטע מעניין? בקטנה, כן. ההורים שלו וההורים שלי הכירו בכפריסים במחנה הפליטים. הם עלו ביחד לארץ באותו אונייה והתיישבו בוואדי סאליב, בשכונת עוני. ואני למעשה... איך שפקחתי את העיניים והתחלתי להבין, כבר היה מוצ'ה וצביקה אחי בתמונה. אחי היה חבר של מוצ'ה בשלוש שנים גדול ממני, כמו מאי. הייתם בלהקת העליזים, נכון? או איך שקראו? כן, העליזים, התאירים העליזים. אחרי זה ישר הגעת לנערי החצר?
כן, זה כבר מה שקרה אחר כך. אז כאילו היית קודם כל עם מייק ברנט וקובי ארליך בעליזים, אחרי זה בנערי החצר. כן, עליזים. נערי החצר, ואז הגעת, נסעת לחול. אז נסעתי לחול. ובתור מוזיקאי, הלחנת שירים או שבעיקר עסקת בעיבודים? הלחנתי שירים לעליזה זיקרי, זאת אומרת באמריקה. וואלה. הכרתי איזה מישהו בעלת... בעלת חברת תקליטים שעושה ספירט מוזיק, ספירה. כן. ועשיתי דמו עם עליזה הזיקרי. אבל זה לא עבד, זה... אמריקאים לא אוהבים אנשים עם אקסנט. כן. אתה מתגעגע לתקופה ההיא? כן, וואלה, עשיתי חיים לא נורמליים, ואת תשאר, איזה חיים עשית. אתה עוד מנגן להנעתך? כן, ככה בידי פעם, לפעמים. כשלא רואה אותי. דרך אגב, שאני נזכר כרגע בדיסקוטק ששלמה גרוניך אז הופיע איתנו בירד. כן. זה היה לבוהם. השם שר לזנבור, השיר של שר לזנבור. לבוהם. אתם מתגעגעים לתקופה ההיא? סליחה? מתגעגעים לתקופה של הנה? ביג טייל. זה תקופה שמכילה בתוכה כל כך הרבה סיפורים. סיפורים מלא, אם זה היה סיפור לא פיקנטי מלא, אבל זה ממש סיפורים מיוחדים. זה לא רק סיפורים. כי אני לא ירדתי איתך כרגע לעובי הקורה. נכון. היו פה סיפורים ללהקה, זה קשה לתאר. זה לא רק סיפורים, זה המוזיקה, המוזיקה שהייתה. המוזיקה והאחווה שהייתה בינינו. היום אין מוזיקה כזאת. היינו כמו משפחה, ועשינו את הכל עם כל הנשמה וכל הלב. זה היה משהו מדהים. לא חיפשנו כסף, רק לנגן, רק לעשות. הייתם עושים משהו אחרת במבט לאחור בחיים המוזיקליים שלכם? של הלהקה לפחות. אלה דברים שבדעבד קשה לבדוק אותם ולחשוב עליהם, אבל כעיקרון אני חושב שכל הזמן חשבנו על המוזיקה, כי זו הייתה האהבה שלנו ממש. ולא הייתה לנו, גם לא הייתה לנו איזושהי אמביציה להיות הגדולים ביותר והטובים ביותר. אמרנו, זה מה שאנחנו אוהבים, זה נעשה, והגורל כבר יעשה את שלו, במידה ונצליח, כיף, במידה ולא, לפחות עשינו מאמצים. אבל בסך הכל, אני חושב שהגענו לרמות באמת גבוהות ביותר, עם כל כך הרבה חיזור אחרינו, כל כך הרבה ביקשו אותנו, ואז כל כך הרבה באו לשמוע אותנו, זה סימן טוב היה. דרך אגב, רציתי להוסיף משהו, בשטח החסידי, אני הייתי בכל העולם עם ה... הייתי מנגן בחתונות של העשירים ביותר בעולם, כמו משפחת רייכמן מטורונטו, אלה עשירי עולם, אלה שחפרו, רייכמן, אלה שחפרו את המנהרה בין אנגליה לאירופה, זה חתונות, לקחו פלאזה הוטל, בולדו פסטוריית, כל המלון, הטיסו אנשים מכל העולם, אל תשאל תזמורת של 30 איש, עם נבל, כינורות, אל תשאל, זה מה שרציתי להוסיף. אתה נולדת בארץ, נכון? מה? נולדת בארץ. נולדתי בארץ, 1950, בחיפה דבר. דרך אגב, החוויות שהיו ללהקה, אני לא יודע אם להרבה להקות בארץ היו לנו חוויות כאלה. רק בשביל הקטע הקטן, שהופענו בזמנו בחתונה של גברי. גברי, באת. סידרו לנו במה מיוחדת, והביאו להקה מאנגליה מיוחדת, זה היה משהו מדהים. הקלה הייתה 2 מטר גובה, גברי היה 1.5 מטר גובה. הקטע שם תופף, לא שם לב, אבל הרגל של הכיסא הייתה מאוד קרובה, בוא נגיד, נקרא לזה, לסוף הבמה. והתחלנו לגן ולהופיע, פתאום אני שומע אין תופים, מה מתברר, מאחורה הייתה בריכה, לא בכוונה, הוא נפל אחורה, מרוב התלהבות והתרגשות. לא היה לנו תופה באותו יום. זה היה אחד מהתאים האלה מדהים, היה לנו המון המון דברים, ממש מדהים, מדהים. תודה חברים. זהו.